לפני הזמן. אוקיי, הראיתי לכם איך כואב לי טוב שזה ממשיכה לרקוד. את בסדר אבל לא נשבע? לא, בסדר, חששתי להם. מה, קיבלת לי תואר שם? כאב משהו? לא, רק כאב לי ועדיין כואב לי, אבל המשכתי לרקוד. ירד לך גם? כי הנובעים מחזיקות אותי. אבל אל תבוא איתם יותר. נכון. תקשיבו רגע, זה נראה כאילו אתם מתאבדים על הבמה וכמה שיותר מהר. זה לא ככה. זה רק קשקשת לריקוד. ואני נופלת אותך בהתחלה ב-4-4-4-4. אתה לא מסתדר עם זה. את אומרת 1, 2, 3, בחמישי אני הולך. אבל לא מתי שבא לך אתה מתחיל. אתה מתחיל עם כולם. אני מתחיל עם כולם. אני אהיה איתך. בסדר, אין בעיה. בוא נעשה סימון מהפרט הסוף ונשב. טוב, כי אין לנו זמן. אני אהיה איתך עכשיו. טוב, אבי? זה מצולם שאני נופלת? תמחוק את זה! לא ראיתי את זה! טוב, את זה אבל אני אחשוב מתי, אבל עדיף רחל לפחות להתאמן על הקטע הזה, למה? כי זה נראה לי אותם בתור טיפח לדרוך על זה. כן, אני שוקלת 100 קילו, עדי, המשקל זה לא עניין, שקיבי רגע אני רך ואני מתכוון. בעיקרון,
שכיבי פה תעתמוך רגע. הרעיון הוא דבר כזה. אולי שהבנות טיפלו בבנים... רגע, שנייה רגע, אתה מתכוון. אבל הבנות, נכון? עדי ורחל ילד... רואה עדי? לרדת? אני עושה? כן. הוא נעצר פה, ואז... אתה מרגיש את הבטן שלה. בדיוק, ברגע שאתה מרגיש גוף... אתה צריך להרגיש גוף. הבנת אותי עדי? אבל הם מפחדים ליפול, את מבינה הבנת מה אותי יהיה או לא? פה? כן. הם מפחדים ליפול, עכשיו, הם הבנת צודקים. אותי או לא? זה ייפול אולי- בחתיכת משקל. שנייה, אני מנסה לשנות את התנועה הזאת. נגיד 1, 2, 3, 4. אוקיי, אז אפשר להסתובב וללכת לא אחורה, אלא קדימה. בסדר? תסתכלו זה רגע. לא יהיה יפה, אבל או, שרון. תסתכלו לרגע. שרון, זה לא יהיה יפה בכלל. וזה יבוא. זה לא יהיה יפה, שרון, זה לא יהיה יפה בכלל. יותר מ-4? שרון, זה לא יהיה יפה רגע, לא בכלל. הבנתי, 4 יש לשעה. מקום להעריך את זה, כן, נגיד, אבל אז מה זה? כי אז יותר ברור, הפנייה היא יותר ברורה. אוקיי. ממשיכים כאילו ממש רחוק. כן. אוקיי, בוא נעשה את זה עם המוזיקה.